שלום לכולם בבית, מה שלומכם? אנחנו שוב יחד. אני ממש מקווה שנעים לכם בחג, שאתם מצליחים ליהנות, אתם מצליחים לעשות דברים שבדרך כלל כשאין קורונה אי אפשר, שאתם צופים באלבום התמונות, שאתם קוראים סיפורים ביחד, שאתם מכינים ארוחות לאבא ואמא. היום אנחנו נעשה פעילות ששמה הכל מתחיל מקליפה. בדרך כלל אנחנו אוכלים פרי ואת הקליפה שאנחנו זורקים. אבל היום אנחנו נראה מה אפשר לעשות מקליפה ואפילו משהו שקשור לחג הפסח. אז בואו נראה. אנחנו נכיר שימוש חדש בקליפות. רואים, יש לי כאן כבר קליפות שהכנתי. זה קליפה של אבוקדו. ויש לי קליפה של תפוז, ואפילו של אשכולית. אנחנו גם נכין בסוף תיבה. תיבה למשה הקטן. אתם זוכרים? זוכרים שיוכבד הייתה צריכה להחביא את משה, והיא לא ידעה מה לעשות? היא הכינה לו תיבה קטנה, וציפתה אותה מבפנים ביתית בשביל שהמים לא ייכנסו. המיכה את התיבה על היאור ושלחה אותו. העמידה את מרים, אחותו הגדולה מהצד, שתשגיח עליו והתפללה שהכל יהיה בסדר. התיבה שטה, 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 שטה. משה הקטן היה בפנים. עדיין לא היה לו שם. מי נתן לו את השם שלו? משה. נתנה אותו בת פרעו, שהמדרש אומר שקראו לה בתיה. אנחנו גם נכין משה קטן מפלסטלינה. אתם רואים את הפיצי כזה? הכנתי. אפשר לעשות מכל חומר שרוצים. אפשר מחמר, אפשר מבצק, אפשר מפימו למי שיש בבית. אז אנחנו מתחילים. מה אנחנו צריכים להביא? אנחנו צריכים פרי שהקליפה שלו קשה. אז הבאתי אבוקדו, שזה הפרי הכי מאתגר שנשתמש בו היום, פרי שאנחנו בדרך כלל לא משתמשים בקליפות שלו, תפוז, אשכולית. אפשר לעשות את זה גם עם פסטיפלורה, אפשר לעשות את זה גם עם בלוטים, אלה הפירות שבחרנו. אנחנו צריכים סכין. אני מזכירה, כשמשתמשים בסכין, קוראים למבוגר. מבוגר יעשה לכם את החיתוך, או אבא, או אמא, או אחות, או אח, ואתם תמשיכו משם. צריך כף או כפית, צריך קצת מים, ומשהו מאוד מאוד נחמד, אבל אתם צריכים לזכור את זה. נכון, מותר לנו ללכת לטייל רק 100 מטר לבית, לא להתרחק מדי, עם כפפות, עם מסכה. בטיול שלכם, תקחו לכם קערה קטנה, ותזכרו למלא אותה באדמה, סתם אדמה. גם אם האדמה רטובה, זה אדמה טובה. אני אספתי את האדמה הזאת פה בחוץ, מחוץ לאולפן. עוד דבר, אנחנו גם רוצים להכין למשה דגל ישראל קטן. אז צריך להביא דבק, מספריים, קיסם, טוש ונייר. יאללה. אנחנו מתחילים. ראשית, אנחנו נקלף, אנחנו לא ממש נקלף, אנחנו נחתוך את האבוקדו לאורך שלו. אתם יודעים שבגן, בגן רותם, הגן שאני הגננת שלו בירושלים, עושים נגיד מהקליפות האלה בסוף מוביילים, או מכינים מהם כל מיני קישוטים. הנה אבוקדו. חתכתי אותו בדיוק באמצע. חצי אחד אני יכולה להשאיר במקרר, את החצי השני אני מוציאה את התוך, את התוך של הפרי. אבל איך אני עושה את זה? מאוד בעדינות. כשהשתמשתי בסכין וחתכתי, ביקשתי שאבא או אמא יעשו את זה. עכשיו אתם יכולים לעשות את זה. ואם זה נהרס, זה ממש לא נורא, כי אפשר לעשות עם החצי השני. אני פשוט מוציאה את הפרי עם הקף, בצורה מאוד פשוטה, אופה, וחושפת את הקליפה. אתם רואים?
אני יכולה להכין לי אבוקדו על מצה, או לאכול אותו עם כפית, או עם סלט עגבניות. ככה אני מוציאה את הכל מנקה, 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 ומניחה את האבוקדו שלי על עדן החלון, אבל במקום שאין כל הזמן שמש. כי השמש יכולה לקבצ'ץ' ולקמת את הקליפה. אז אנחנו עושים מה שנקרא ייבוש איטי. לאט לאט. אנחנו גם לא רוצים לשים את האבוקדו שלנו, את הקליפה שלנו, במקום לגמרי מוצל. כי אז לא יהיה לו חום, הוא יתחיל להרכיב. הוא יהיה רך מדי ויהיה בו עובש. אז צריך במקום לא יותר מדי חם ולא יותר מדי קר. זה האבוקדו שלי. עכשיו אני עוברת לאשקולית. שוב אנחנו קוראים לאבא או לאמא או לאח. אנחנו עושים חריץ, לא עד הסוף. אני רוצה שהקליפה תתקלף בלי הפרי. עשיתי חריץ לאורך כל האשקולית, אתם רואים? עכשיו זה החלק הכי כיף. כמובן ששוטפים ידיים בסבון לפני. ואני פשוט מתחילה לקלף לאט לאט, בתנועה סיבובית. האצבע שלי כל הזמן נכנסת טיפה ליותר עמוק, טיפה ליותר עמוק, מפרידה את הקליפה מהפרי. זה קצת מטפטף, אני עשיתי חריץ גדול מדי. אתם רואים, אפילו גננות לפעמים מתבלבלות. אנחנו הרבה פעמים מתבלבלות. ויצא לי החלק העליון של הקליפה בצורה של סירה. אתם יודעים ממי למדתי את זה? אחד החברים שלי לימד אותי את זה, והוא סיפר לי שאבא שלו היה עושה ככה שהוא היה תינוק, שהוא היה קטן, ואחר כך לוקח את הפרי, חותך אותו ומביא לו את זה בתור קערה. אז יש לי פה כבר קליפה אחת של אבוקדו, וקערת קליפה של שקולית, גם את זה אני אניח בצד. עכשיו אני מגיעה לתפוז. אני רוצה לעשות חיתוך אחר של התפוז. אז את התפוז, אבא או אמא יחתכו לי לאמצע ככה, לא כמו מקודם שעשינו באשקולית, וגם את התפוז לאורכו שוב, ואז בעצם יש לי רבע תפוז. חצי ורבע. זה החלק הכי כיף. אתם יכולים לקחת את התפוז ולאכול. טעים. ככה אני אוכלת את התפוז שלי, נהנית ממנו, יוצא לי מלן תלפים מיץ, וביס אחרון. קצת עוזרת עם הסכין או עם כף, ונוצרה לי סירה בצורה הזאת. אז מה עשינו? יש לנו, רק רגע התנקה, יש לי פה מגבונים, אם אני צריכה להתנקות באמצע בבית, אתם יכולים ללכת לשטוף ידיים, מה שצריך לעשות. סיימתי עם הסכין, מנקה קצת את המשטח שלי, שיהיה לי נעים לעבוד. אז יש לנו שלוש סוגים של סירות, שכולם עשויים מקליפות. אתם מאמינים שאפשר לעשות דבר כזה מקליפות? הנחנו אותם בצד לייבוש, להתייבש, ואני הכנתי לכם בבית את הסירות. עכשיו תשמעו איזה קול יפה יש לקליפה כשהיא מתייבשת. שמעתם? בואו נשמע את התפוז אם זה שונה. קצת יותר חלש. ואבוקדו שהוא ממש ממש דק צריך להיזהר, ותראו איזה חזק. שלוש צלילים שונים, שלושה צלילים שונים, אפשר גם לעשות מזה כלי נגינה, נכון? כלי נגינה. מגניב. אני רוצה היום לעשות למשה את התיבה מהאבוקדו. זוכרים את האדמה שהיה לנו? לוקחת את האדמה ולוקחת קצת מים. ומרטיבה את האדמה. זה החלק הכיפי שמתלכלכים. מערבבת עד שנוצר לי טיט.
אני לוקחת את הטיט שלי ומורחת בבפנים. למה אני עושה את זה? אני שמתי עכשיו קצת יותר מדי מים, צריך לשים פחות. יוכבד עשתה את זה בשביל לשמור על התיבה שתהיה מוגנת מהמים. תגידו, אפשר לעשות את הפעילות הזאת עם נגיד קליפה של תפוח? או של אגס? של מישמיש? אני חושבת שאי אפשר, כי הקליפה דקה מדי, אנחנו צריכים קליפה שהיא מספיק עבה. אבל מה עוד צריך מיוחד? צריך שהחלק החיצוני של הקליפה יהיה אטום, חלק. בעצם הקליפה שומרת על הפרי. אז ככה גם הקליפה תשמור, רוצה קצת לייבש את זה מהר, על מושה מהפלסטלינה שלנו, שאנחנו עוד מעט נכניס אותו לאמבטיה. בינתיים, כשהקליפה שלי מתייבשת, אני רוצה להכין את הדגל ישראל שלי ואת משה. אני אתחיל עם דגל ישראל. אתם יודעים מה קרה לי? מה שקרה זה שהגעתי לפה, לאולפנים של הצילומים, ושכחתי להביא קיסם. אמרתי, מה אני אעשה? איך אני אדגים לילדים? איך עושים? ואז ראיתי חבילה של כפיות חד פעמיות, אמרתי, וואי, זה יכול להיות המקל שלי במקום הקיסם. אז אני אגזור את הראש של הכפית. עכשיו יש לי ראש חדש, סליחה, יש לי עכשיו מקל חדש של קיסם. אופה, אני הופכת שלא יהיה לי רטוב. אנחנו צריכים בשביל הדגל ישראל שלנו דף. אנחנו גוזרים מלבן ומסמנים את דגל ישראל. לי יש רק טוש סגול כאן, אבל אני לא התבלבלתי. דגל ישראל זה כחול ולבן. אני מציירת את הפסים שהם סמל לטלית. מגן דוד, שזה הסמל של דוד המלך. ביחד זה דגל ישראל. אני לוקחת טיפ טיפה דבק. ואת המקל שלי, מדביקה בחלק האחורי של הדף, של הדגל שלי, וסוגרת. יש לי דגל ישראל חדש. ראיתם? הופ, איזה יופי. את זה נשים בייבוש, ובינתיים אנחנו נכין לנו את משה בתיבה. אני הכנתי בבית משה קטן בצבע ירוק. עכשיו אנחנו נכין ביחד משה קטן בצבע כחול וסגול. אז אני קודם כל רוצה שיהיה לי ראש. אולי נעשה אפילו משה טיפ טיפה יותר גדול. אני עושה את הראש שלו עיגול. מה הוא צריך בגוף? אולי בצורה של אליפסה, אתם אומרים זה מתאים. אפשר לעשות מאיזה חומרים שרוצים, אפשר לעשות מגפרורים, משה, אפשר לעשות מאיזה חומר שרוצים, אפשר לעשות אולי גם מקליפות אחרות. מחברת את הראש ואת הגוף, מה נשאר לי? רגליים וידיים. אנחנו עושים שני גלילים כאלה, נחשים, יד אחת. זה נראה לי יותר מתאים לרגל, יצא לי שמנדריק. ויד ורגל שנייה. שתי ידיים. ומשה שלנו מוכן. בבית אתם יכולים לעשות לו גם עיניים. אתם יכולים לעשות לו שיער, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. עכשיו אני מניחה בצד את הקרש שלי ומביאה את האמבטיה.
אני יכולה להביא לפה אמבטיה? מה פתאום? אבל הבאתי לכם קערה, שתהיה כמו אמבטיה, שאתם יכולים לראות איך אנחנו מצליחים להושיט את הטבע של משה לבד. בואו נראה אם זה עובד. אם זה לא עובד, ננסה אולי בחומר אחר. וואו, וואו, וואו. אתם רואים? עכשיו אני רוצה להניח את משה בפנים. בואו נראה אם זה עובד ולא שוקע. יואו, ואיפה הדגל ישראל שלי? הנה דגל ישראל. בואו נשים גם תיבה מתפוז, הנה עוד משה. בואו נראה אם זה גם עובד. הנה גם עובד. ואחרונה חביבה, נשים את הפומל, את האשכולית. ראיתם? אז בואו נראה מה עשינו היום. הכרנו שימוש חדש בקליפות. למדנו שאפשר, או ראינו שאפשר לשמור את הקליפות ולא לזרוק אותם לפח. אפשר גם את זה, אתם יכולים לקחת חוט ומחט ולעשות מובייל עם חרוזים. אפשר לשים תמונה, לצייר שמש. הכנו היום טבע, עם טיט, כמו שעשתה יוכבד, ומרחנו בתוך הקליפה את הטיט. הכנו בסוף משה קטן מפלסטלינה שאפשר לעשות אותו מכל חומר שאתם רוצים. איזה כיף זה, איזה נחמד זה. אז נשאיר למשה שיר קטן. דומם שטה טבע קטנה, על היאור הזך, ובטבע משה הקטן, ילד יפה ורח. הס הגלים השובבים, משה הקטן פה שט. לא יתבח היו יחיה, ילד זה הקטן. להתראות חמודים שלי, תמיד כיף להיות איתכם. ביי.